טוב חבר'ה, אז השגתי את הגומי המתקלף בטעם מנגו. רגע, בואו נפתח אותו. רגע. שלום לכולם, יש לנו פה את הגומי מנגו, שזה קשה לפתוח אותו, פשוט תפתח חזק. אם אתם לא מצליחים, תבקשו מההורים. הנה, תראה להם איך אתה מקלף. ככה זה נראה, וואו. לקלף, לעזור לך? זה קשה לקלף. ככה מקלפים. יש לזה ריח חזק של מנגו. כן, בנריח מהר. נכון, מאוד. זה קצת קשה תראה לקלף להם את זה. גם. זה קשה מאוד לקלף. למה אתה תכבד אותי? כי אני אכבד גם אותך. כן. אני אכבד את אחותי. אוקיי. זה הקליפה. קודם בוא ניתם אותה. קודם בוא ניתם את הקליפה. וזה הבפנים. קודם ניתם את הקליפה. צריך אני. נו, טעים או לא? מה הבטחי? רולאפס. מה הבטחי לי רולאפס? לאט. בא לי רולאפס. סנוף. רולאפס יותר. אבל את משטחת, אני עושה את הרולאפס. טוב, עכשיו יש לנו פה רולאפס. נו. אני אשים גלידה, אבל גם אני אקפל. טוב, עכשיו יש לנו פה רולאפס, שקצת נדבק לי. טוב חבר'ה. ציון 8 מ-10. פשוט מנגו רגיל עם הרבה סוכר. והגומי כאילו. ביי.